מבמבוק, מבמבוק. What is this for? Window. Yeah, but you don't see. He's coming בית פשוט, מחמר, עם רעפים, במבוק בחלונות, של פשוטי עם, לא של עשירים ולא של עניים. בית אחר עשוי ממחצלות, מחצלות קש למעלה, כל התקרה, ובפנים הקירות, קירות חצייה בחדרים. Half rich people, not very rich. זו האחרת של בנייה. Not rich, very low people, very low people. אנשים פשוטים מאוד, מבמבוק, הקירות מבמבוק עם אדמה שמתייבשת ועם ציורי קיר. Why? איפה יש תולעים? They ate some, maybe some something dead. Maybe ants. We say ants. English name is ants. But they don't harm people. No. מרסטן, שטח הרבה ברג'יסטן. כל אזור יש לו ריקודים ומוזיקה שונה ותלבושות שלו. צילמת? כן. קרוסלה לילדים, זה מסתובב. ראית מה שאמרתי? קנית משהו? עבודת יפהפיות, נכון? תקפר, מסעדת הכפר, שוב פעם ציורי קיר.